שלום, אני פוגש אנשים שקנו דירה חדשה לפני שמכרו את הדירה הישנה. ובעצם הם תקועים, לא יכולים לשלם, לעמוד בתנאי החוזה של הדירה החדשה, כי אין להם את הכסף שרצו להוציא מהדירה הישנה. בעצם היום הבנקים מאפשרים לקבל הלוואת גישור עד 50% מערך הדירה הישנה, בניקוי המשכנתא שהיא קיימת שם, ובנוסף לכך אפשר לקבל עד 70% מהדירה החדשה שקניתם. השילוב הזה בין ההון שאני יכול לקבל מהבנק על הדירה הישנה, בנוסף לחדשה, מאפשר לי בעצם להתקדם משמעותית במימוש העסקה החדשה ולעמוד בתנאי התשלום. על ההלוואה הראשונה שקיבלתי מהדירה הישנה, אני לוקח את זה כהלוואת גרייס, שזה בעצם רק תשלום ריבית במשך השנתיים, עד שנתיים, ואחר כך, ובנוסף אני משלם רק על הדירה החדשה, וכך נוצר מצב שבו התשלום על המשכנתא הוא תשלום יחסית סביר, ואני אוכל לעמוד בו. לכל שאלה אני לרשותכם.